שלום לכולם. היום נדבר על דמות מאוד מסתורית ומעניינת. גורו פאטיק. גורו פאטיק הוא מורה רוחני, מסתורי ומעניין. אבל מה שמסקרן אותי לדעת זה מאיפה הוא הגיע. תראו, האנשים באבטאר מתחלקים לאומות, לתתי אומות ולקבוצות אתניות וכולי. ולכל אחת יש את המאפיינים האתניים שלה, מבטא, צבע עור, מבנה גוף. אבל גורו פאטיק הוא דמות עם מאפיינים אתניים שונים וייחודיים מכל הדמויות שראינו, מבטא וצבע עור. מה המקור שלו? אז בואו נראה מה ידוע לנו בוודאות על גורו פאטיק. הנה קטע מפרק 39 כשהוא פוגש את אנג פעם ראשונה. אתה גורו פאטיק, נכון? האיש שצמיד את הפתק לקרן של אפה. אכן. הייתי האח הרוחני של אנשי עמך וחבר אישי של הנזיר ג'יאצו. אז גורו פאטיק אומר לאנג שהוא היה אח רוחני לנוודי האוויר והייתה לו חברות אישית עם הנזיר ג'יאצו. אם בתקופה שלפני המלחמה הוא הגיע לדרגת אח רוחני לנוודי האוויר והייתה לו חברות עם הנזיר ג'יאצו, כנראה שבאותה תקופה הוא כבר היה בן אדם בוגר, אפילו אם הכי נקטין אותו הוא בן בסביבות 20-30. זאת אומרת שעכשיו הוא בין 120-130, מה שהופך אותו לבן אדם הכי מבוגר בסדרה. למעשה יש מידע קנוני שגורו פאטיק הוא בין 150, כלומר שהוא נולד 50 שנה לפני רצח נוודי האוויר. כפי שקל לנחש, אבטר שאהבה הרבה רעיונות מתרבויות במזרח הרחוק. היוצרים הסבירו שבין הדברים שהם לקחו מתרבויות במזרח היה הרעיון ששמירה על ערוצי הצ'י נקיים, זורמים, חופשיים, מעריכה ימים. הם אמרו את זה לגבי אבטאר קיושי, שהיא חיה 230 שנה, אבל גם לגבי בומי, וגם לגבי גורו פאטיק. וזה מאוד הגיוני בהתחשב בזה שאנחנו יודעים שגורו פאטיק הוא מאוד מומחה בכל העניינים של הצ'קרות והצ'י, ולכן הוא ידע לשמור עליהם זורמים טוב, ולכן הוא זכה לאריכות ימים הזאת. הנה קטע מפרק 36. I've been expecting you in the young avatar for quite a long time. I had a vision many years ago of helping him. That's why I came to the Eastern Air Temple. פאטיק אומר שהיה לו חיזיון שהוא עוזר לאנג, כנראה במקדש האוויר המזרחי, ולכן הוא הגיע למקדש האוויר המזרחי. וזהו, זה כל הדברים שאנחנו יודעים בעובדה גמורה על גורו פאטיק. מכאן אפשר רק לדמיין ולספר תיאוריות. אני קראתי הרבה סיפורים מאיפה הגיע גורו פאטיק ומה הוא עשה בחיים, אבל אני רוצה היום לספר את הסיפור של גורו פאטיק לפי מה שנראה לי מתוך היגיון והיכרות עם עולם האבטה. אז ככה. גורו פאטיק נולד לקבוצה אתנית, שבט של אנשים לא כשפים, בדרום מזרח ממלכת האדמה. אני מתכוון בלב המדבר. תראו תמונה. שבט של אנשים לא כשפים שחי יחסית בבידוד במשך אלפי שנים ומכאן המבטא והצבע העור הייחודי. גורו פאטיק בשלב מסוים עזב את השבט שלו ונסע בעולם. מתישהו הוא למד על תורת הצ'קרות והצ'י והוא פגש בנוודי האוויר והתחבר איתם. הוא כנראה נסע בין כל מקדשי האוויר ומקדש האוויר הדרומי הוא פגש את ג'יאצו והתחבר איתו. כמו שאמרתי, מכאן שום דבר לא קבוע. יכול להיות שקודם גורו פאטיק פגש את נוודי האוויר והתחבר איתם, ורק אז למד מהם על תורת הצ'קרות. ויכול להיות גם הפוך, אין שום הכרעה בעניין. וזה גם לא כל כך משנה. מכיוון שלא ראינו בכל עולם האבטר עוד מישהו עם מאפיינים אתניים כמו גורו פאטיק, כנראה שהשבט שלו נכחד. או שהם מתו מפני שהייתה מלחמה והעולם השתבש, אז הם מתו מרעב. או כי אומת האש הרגה אותם כי היא חשבה שהם איום. לא יודע. בכל מקרה, השבט שלו נכחד, והוא האחרון שנותר בחיים מהשבט שלו. גורו פאטיק חווה את החיזיון שהוא עוזר לאנג אחרי רצח נוודי האוויר. אין דרך לדעת מתי, בכלל, אבל זה היה אחרי. כי אם זה היה לפני, דבר ראשון הוא פשוט היה הולך למקדש האוויר הדרומי, איפה שאנג נמצא,
ועוזר לו שם. באבן הזאת הוא אומר, ולכן הגעתי למקדש האוויר המזרחי. הוא אומר את זה כי היה, כאילו היה צריך באמת סיבה מיוחדת להגיע לשם, זה לא ברור מאליו להגיע לשם. כנראה שכבר המקדש הוא לא המקדש המאוכלס בנזירים וחיים, אלא הוא המקדש השומם והנטוש. ואף על פי כן גורו פאטיק בא אליו בגלל החיזיון שלו. בזמן הרצח, כנראה שגורו פאטיק לא היה באף אחד מהמקדשים, או שהוא התחבא, או שהוא ברח, אחרת הוא היה נהרג בדיוק כמוהם. אז לסיכום, הנה ציר חייו של גורו פאטיק. נולד בשבט ייחודי מבחינה אתנית במדבר. לאחר מכן עזב את השבט שלו. הוא למד את תורת הצ'קות והתחבר עם נוודי האוויר, לא בהכרח בסדר הזה. מתי שהוא, אחרי רצח נוודי האוויר, הוא חווה את החיזיון שהוא עוזר לאנג, ואז הוא הלך למקדש האוויר המזרחי, ומאז הוא שם. ועכשיו השאלה, מה קרה עם גורו פאטיק אחרי שעזר לאנג? לגבי השאלה הזאת יש לנו אפס מקורות מידע, כי אנחנו לא רואים לא אותו ולא מי שדומה לו בקומיקסים או בעגלה של קורה, ולכן זה רק תיאוריות. אני רוצה לספר היום על שלוש תיאוריות מה קרה לגורו פאטיק אחרי שלימד את אנג. תיאוריה ראשונה, פשוט מת. במשך שנים רבות המניע שלו להמשיך לחיות היה שהוא יפגוש את אנג ויעזור לו. אבל אחרי שהוא כבר עזר לאנג, לא הייתה לו מטרה ברורה בחיים, והוא פשוט מת. הוא כבר היה זקן, ואפילו בן אדם ששומר על הצ'קרות שלו והצ'י שלו, מתי שהוא מת בסוף. זה התיאוריה הראשונה. תיאוריה שנייה, היא שהוא לא מת. הוא עדיין חי, הוא פשוט, אנחנו פשוט לא ראינו אותו. הוא פשוט חי לו בעולם, מסתובב, משתדל להתחמק ככל האפשר מאנשים, ובמיוחד מצלמי הסדרה. צלמי הסדרה. תיאוריה שלישית, הוא עזב לעולם הרוחות. כמו שאירו עזב לעולם הרוחות, ככה גם פאטיק, לא הרבה אחרי שלימד את אנג, כפי שאמרתי, כי לא הייתה לו מטרה ברורה בעולם החומרי, אז הוא עזב לעולם הרוחות. ומאז הוא שם, דווקא מתאים לו, הוא רוחני כזה. אז זהו, תודה רבה שצפיתם, תעשו לנו רישום לערוץ, ולייק בפייסבוק ולייק לסרטון. תרשמו תגובות, איך היה, נהנתם, סרטונים אחרים שהייתם רוצים לראות, להתראות, ויהיה המטרים אחרים.